פרשת השבוע האחרונה, קראנו פרשת כתיסא. ושם ראינו שמשה רבנו ירד מהר סיני. וירא אהרון וכל בני ישראל את משה, והנה קרן אור פני משה, אור פניו. ויראו מגשת אליו. ויקרא להם משה, וישובו אליו אהרון וכל הנשיאים בעדה, וידבר משה עליהם. אחר כן יגשו כל בני ישראל, ויצווהם את כל אשר דיבר אדוני איתו בהר סיני. ויכל משה ידבר איתם, ויתן על פניו מסווה. ובוא משה לפני אדוני ידבר איתו, יסיר את המסווה עד צאתו, ויצא ודיבר אל בני ישראל את אשר יצווה. וראו בני ישראל את פני משה, כי קרן אור פני משה, וישיב משה את המסווה על פניו, ועד בואו לדבר איתו. משה רבנו יורד מהר סיני, קרן אור פני משה. אי אפשר להסתכל עליו, כמו להבה, כמו שמש. אבל צריך לתת מסווה שלא יכולים להסתכל עליו. איי, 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 מה אומר רשי? מביא לה לרעיון. אומר רשי, בואו ראה כמה גדול כוחה של עבירה. שעד שלא פשטו ידיהם בעבירה, מה הוא אומר? הוא מראה כבוד השם כאש אוכלת בראש ההר לעיני בני ישראל. ולא יראים ולא מזדעזעים. ומשעשו את העגל אף מקרן עודו של משה היו מרתיעים ומזדעזעים. שמעתם מה קורה לבן אדם איזה נפילה? לפני זה מסתכלים במראה כבוד השם בראש ההר. בלי שום בעיה. ברגע שחטאו, לא מסוגל להסתכל אפילו על קירון פניו של משה. תראו איזה נפילה. תראו איזה מעבר אחד בין לפני העבירה לאחרי העבירה. אדם הראשון, חזל אומרים, לפני שחטא, סוף העולם ועד סופו. ברגע שחטא, מה כתוב שם? ותשת עלי כפיך. נתמעט. נתמעט. מתחבא. מפחד. מזדעזע. מה קרה? חטא. החטא מרחיק את האדם מהמציאות שלו. חטאים שהאדם עושה מרחיקים אותו מהחיים שלו. החיות של האדם, רבותיי, היא לא בגוף. מי שמחיה את כל הגוף זו הנשמה. וברגע שהאדם פוגם בנשמה שלו, אז הוא למעשה ממית את חיות הגוף שלו. האדם הזה, רבותיי, כמה שהאדם יותר רחוק מהקדוש ברוך הוא, יותר חלש. מבחינה רוחנית. לא מדבר עכשיו על חוסן הגוף. וצריכים לדעת שכמה שהאדם יותר ישמור וכמה שיותר ייזהר, אז הוא יהיה הרבה חסין, הרבה יותר חזק. מבחינה רוחנית. גם בנפש. הנפש שלו הרבה יותר חזקה. לא ירא ולא מזדעזע. לא מפחד מכלום. התורה נותנת לאדם חוסן נפשי. כשהנשמה חזקה, רבותיי, כל הגוף, המציאות של האדם, הוא יכול להיות אולי בגוף חלשלוש, אבל מבחינת האומץ שלו והנפש שלו הוא חזק מאוד. וזה נותן לו את העצומות נפש שלו להמשיך הלאה. ואתם יכולים לראות בכל הדורות כולם. איך עם ישראל, רק תנסו לחשוב על זה, איך עם ישראל התמודדו. בכל הגלויות, בכל הצרות, מה החזיק אותם? זה התורה. זה המצוות. בלי זה עם ישראל לא היה נשאר קיים, חלילה. מה יכול לתת לאדם חוסן מול כל העולם המטורף הזה? רק תורה. ואיך אדם נופל מכזה גובה? כזה גובה של מראה כבוד השם בראש ההר, מסתכלים, לא יראים ולא מזדעזעים. איך נופלים לכזו בירה עמיקתה, כזה בור נורא והיום של עשיית עגל מסריחה, של חורבן כזה נורא, זה מעבר חד מאוד.
אלא מאי, צריכים לדעת. חז"ל לימדו אותנו יסוד גדול. והיסוד הוא, יצר הרע לא יכול לבוא לאדם בפעם אחת ולהפיל אותו מלמעלה ועד למטה. אי אפשר. דרכו של יצר הרע הוא שיטת הסלמי, הפרד ומשול. היום אומר לו עשה כך, מחר אומר לו עשה כך, עד שאומר לו לך ועבוד עבודה זרה. זה הדרך של היצר הרע. אם הוא יבוא לבן אדם ויגיד לו בוא תעבוד עבודה זרה, מי ישמע לו? אם יבוא לאדם בבת אחת ויגיד לו בוא תחלל שבת, מי ישמע לו? מה הוא עושה? לאט לאט. כל פעם פיסה הוא מוריד לו, מוריד לו, מוריד לו, עד שהוא עובר על כל התורה כולה. אבל לבוא לאדם במכה אחת להפיל אותו בעבירה זה בלתי אפשרי. שואל רבי חיים שמואלביץ עליו בשלום, הוא שואל, תגיד לי איך זה יכול להיות? איך עם ישראל נפלו במכה אחת מלמעלה ועד למטה? ממתת שערי קדושה, תקנו את חטא העגל, תקנו את חטא הדם הראשון, הגיעו למדרגה שלא צריכים למות יותר. אמרנו, לא מתים. לא היה צריכים למות יותר. בגלל שחטו בעגל, נפלו עוד פעם למיטה. עוד פעם אותו חורבן. איך נפלו מכה אחת מלמעלה ועד למטה? מה קרה? הרי זה בלתי אפשרי, חז"ל לימדו אותנו שזה לא עובד ככה. אלא רבותיי, תקשיבו טוב, הסוד הוא כזה. אומר הרב, אתה צודק. כשאדם נמצא במצב רגיל, אתה צודק, הוא אף פעם לא יכול ליפול במכה אחת מלמעלה ועד למטה. אבל, והאבל הוא גדול מאוד. מה כתוב בחז"ל? כתוב שעם ישראל באו לאהרון ואמרו לו, וירא העם כי בושש משה. אז הם באו לאהרון ואמרו לו, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו. למה? כי זה משה האיש. מה זה משה האיש? תגיד, כי משה האיש. מה זה כי זה משה האיש אשר ילכו לפנינו, לא ידענו מי היה לו. בוא'נה, הוא לא חזר. מה זה זה? אומרים חז"ל, זה משה האיש, אך שטן נרבב את העולם ועשה חושך, והראה להם בדמיון שלהם, לכל עם ישראל, את המיטה של משה רבנו באוויר. משה מת. באותו רגע, עם ישראל נפלו לעבודה זרה. ולמה? ברגע שהאדם מרגיש שאין לו במה להאחז, במכה אחת נהיה לו שחור בעיניים, במכה אחת הוא איבד את כל מה שהיה לו, בשבילה משה רבנו זה היה הכל. הוא יכול ליפול גם מלמעלה ועד למטה. מלמעלה ועד למטה. תראו אצל קין. למה חרה לך ולמה נפלו פניך? תראו לאן קין נפל בשנייה. פתאום התמוטטה לו כל הקרקע מתחת הרגליים שלו. הוא ראה שהקורבן שלו לא התקבל. הוא פתאום הרגיש מיותר ולא רצוי ולא שווה כלום. במכה אחת הוא הגיע לחטא הנורא של רצח, ומה הוא אמר? הוא אמר אין דין ואין דיין. איך? רבותיי, זה נביאים, זה אנשים שהשם מדבר איתם, השם דיבר עם קין. זה אנשים ענקים בדריה לתחילת בריאת העולם. מה קרה לקין? רבותיי, הנפילה הכי גדולה שיכולה להיות בעולם זה ברגע של איבוד עשתונות. ברגע שאדם רואה הכל שחור, הוא יכול לעשות טעות ברגע אחד לאבד את הכל. במצב רגיל אתה צודק, יצר הרע לא יכול לבוא אליו כי הוא עכשיו חסון. אבל תדעו לכם רבותיי, זה כמו אפשר להמשיל את זה לבן אדם שהוא בקו הבריאות. ובא לו איזה, אני יודע מה, איזה חולי קטן, אז הגוף מתגבר עליו. אבל אם אדם כבר גם ככה נמצא בר מינן במחלה ונוסף לו עוד משהו, אין לגוף כוח להתמודד במציאות הזו. אנחנו צריכים לדעת רבותיי, מי שרוצה להישאר חי בעולם הזה, וחי בעולם הבא, צריך לדעת שאסור לנו לאבד עשתונות משום דבר. ויהי מה יתהפך העולם 800 פעם, אנחנו לא מאבדים את האחיזה שלנו בבורא יתברך. עם ישראל מסתכלים, נכון, אוקיי. אפי שיתתכם אפילו משה רבנו לא יגיע, מה לקדוש ברוך הוא אין מנהיג אחר? דבר שני, משה אמר שהוא ירד, ודאי שהוא ירד. למה שיקרה לו משהו אם עולה לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא שומר עליו? מה יכול להיות כבר? וגם אם לא, אז מה נגמר העולם? כאן צריכים להיבהל? הבהלה, הלחץ, איבוד העשתונות מוביל את האדם לעשות את הטעויות הכי גדולות שיכולות להיות. בכל דבר בחיים שלנו. אסור לנו אף פעם לאבד עשתונות. אדם צריך לדעת תמיד, להיות חכם, להתמודד עם המציאות כמות שהיא. לא משנה מה עומד מולך עכשיו. אתה צריך לדעת
אני צריך לדעת, אנחנו צריכים להבין מציאות שכל מה שעומד מולך, אתה יכול לעמוד מולו. אין משהו שאי אפשר לעמוד מולו. אתם יודעים מה המילה הכי אכזרית שיש בעולם? אני לא מסוגל. אני לא יכול. אין לי כוח. זה גדול עליי. ודוד המלך אומר, כי חסדך גדול עליי. אתם מבינים? אני רואה שיש משהו גדול שנמצא איתי, זה החסד שלך. ביטה מחי מיניך. נכון? אבל יש יד של הקדוש ברוך הוא שהוא נותן לך את היד שלו. ואחד הבעיות הכי נוראות בעולם זה, רבותיי, שאדם מרגיש בודד לבד במערכה, ויהודי אף פעם לא נמצא לבד. יהודי אף פעם לא נמצא לבד. רבותיי, תחזרו על הפתגם הזה 700 אלף פעם. יהודי אף פעם לא נמצא לבד. גם שנראה לך שכביכול אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא והוא לא מתייחס אליך בכלל. והתפללת, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, קבל אדוני חזק ויאמץ, בכלל יקבל אדוני. אתה תעשה את שלך. בעד הקו של רחמן עולם, אנחנו מה אתה מתעסק? מה אתה מצווה לעשות ברגעים כאלה? תפלל. לייחל, לייחל. לבטוח, לבטוח. להאמין, להאמין. אבל לזרוק את הכל. להיבהל מהמצב ולהבין, זהו, קלו כל הקיצים, זהו, כנראה ש... כנראה שמה? שהוא לא שומע? שומע תמיד. שהוא לא רואה? רואה תמיד. מסתתר איש במסתרים ואני לא הראינו נאום השם? רואה תמיד. שלא אכפת לו ממך? אין דבר כזה. אין אבא שלא אכפת לו מהבן שלו. ואנחנו מדברים פה על אבא בשר ודם, שהרחמים שלו על הבן שלו זה אפילו לא גרגר חול ליד כל הגלקסיות בפני הרחמים של הקדוש ברוך הוא עלינו. אז מה אנחנו בכלל מבינים ברחמים? מה אנחנו מבינים בכלל בהוויות העולם? מה אנחנו יודעים מהחיים שלנו? כלום. נאמן על היד היד. הוא יודע מה הוא עושה. ואם זה מה שהוא עשה, סימן שהוא נתן לי גם את הכוח להתמודד עם זה. איבוד השתונות, רבותיי, זה הדבר הכי מסוכן שיש אלי אדמות. תדעו לכם, אין דבר יותר מסוכן שיכול להוביל את האדם במכה אחת לעשות את הטעות הכי גדולה, מאיבוד השתונות. אסור להדבר בית השתונות. זה דבר שנקרא עוד שואה ברוב יועץ. נכון, לפעמים אדם צריך עצה מחבר, עידוד, מילה טובה, תפיחה על השכם, זה צודק. יש לכם פה את הארון, דברו איתו. לא, הם קובעים עובדה. קום עשה לנו אלוהים, יש כשר יחלו לפנינו. חור, בנה של מרים, ניסה למנוע אותם, הם הרגו אותו. אהרון ראה ככה, אמר, אם אני לא שומע עליהם, גם אותי יהרגו. ולא הם תקנה לעולם, ככה אומרים חז"ל. יהרג במקדש השם כהן ונביא. אם שתיהם מתים, הלך העם ישראל. מה הוא עושה? למי זהב? התפרקו. אהרון היה בטוח שבינתיים עד שילכו להביא זהב, יבקשו מהאנשים, אנשים לא יסכימו, עד שימשכו להם את הזה, זה משה כבר הגיע. אבל זה קרה כל כך מהר, מעשה שטן הצליח. זה קרה כל כך מהר, שהם באו עם הזהב. ויצא העגל הזה. ואנחנו משלמים על זה מחיר יקר מאוד. אין לך פורענות בישראל, דבר המינה שלא תהיה, שאין בה מחטא העגל. מרוב שהחטא הזה גדול, השם נתן לנו את זה בתשלומים לדורי דורות. משלמים כל פורענות, כל צרה, בר מינה שלא תבוא, חטא העגל בפנים. קורונה עכשיו, גם חטא העגל בפנים. אין משהו שאין בו חטא העגל. מה הפשט מאחורי הדברים גם? אין לך פורענות שאין בו מחטא העגל. חטא העגל נשאר אצלנו. חטא העגל נשאר אצלנו. אז לכן אין פורענות שאין בו מחטא העגל, כי אנחנו עדיין טבועים שם בתוך העגל. אין לנו מספיק אמונה וביטחון במי שאמר והיה העולם. אנחנו מחפשים עדיין מנהיגים אחרים חוץ מהקדוש ברוך הוא. אז עדיין אין פורענות שאנחנו מקבלים, זה לא כל תוצאה מחטא העגל, שאנחנו עדיין מאמינים בשטויות אחרים. יש לך אנשים היום שבטוחים שאם יהיה ממשלה כזאת וכזאת, לא ישכח. אריק מלך ישראל, אריק שרון נבחר מלך ישראל. כן, אתם נפלתם על השכל שלכם? הוא יגאל אותנו. הוא לא יכול לגאול את עצמו. מישהו מאמין שיכולה להיות איזו ממשלה שיכולה לסדר פה את העניינים? הוא מטומטם. רואים ששום דבר לא מתנהל פה כרגיל. היום בחירות זה יותר מהר מלבחור לך ועד בית. ועד בית פחות זמן. מחזיק 4-6 שנים? אלה לא מחזיקים שנה. שנה הוא פירש. מה זה? לפני שנה בחירות, לפני זה כבר אנשים... כל רגע בחירות.
מה, אנחנו באמת מאמינים באיזה משהו? אנחנו מאמינים בתורה. אנחנו מחורים בתורה, אנחנו נותנים כוח ודאי לחכמי ישראל ולחכמי התורה לנהל את העולם, לנהל את המדינה. תראו מה בג"ץ הזה רוצה. מה הוא רוצה? הוא לא רוצה את חטא העגל, הוא רוצה לעשות כולנו עגלים. להפוך את כולם לגויים פה, זה מה שהם רוצים, זה המטרה שלהם. הם לא רוצים פה לא דת, ולא דין, ולא דיין. הם רוצים להתערב בכל דבר שבקדושה, להרוס פה הכל. לא להשאיר אבן על אבן שיהיה בה זכר של ישראל. אז מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו עושים את שלנו. מצביעים לתורה, אנחנו מצביעים ש"ס, נותנים להם כוח, הלו, תעשו את העבודה. להאמין בבני אדם? במה אני מאמין? אני הולך נותן כוח לתורה, זהו. הרב, אני עוד לא החלטתי, מי שאומר לי, אני לא יודע, אולי יאו, מה יושיענו זה, יושיענו זה? כמה אנשים מדומיינים, אני לא אשכח אז, איך קראו לו זה? קראו לו זה שהבטיח בניינים, הבטיח דיור, הבטיח זה, איך קראו לו? כולם אמרו לו, כחלון, כחלון. וואו, כולם אמרו, אתם מאמינים בבני אדם? נו באמת. מישהו אמר עכשיו, שמע, הוא אמר שאם הוא יעלה בנט, הוא יעשה פה מדינה כמו, לא שכחתי איזה שם, שהוא יוריד פה את המיסים. נו באמת, אתם חיים באיזה סרט? מה אתם מאמינים בקשקושים? אתם מאמינים במילים, בכל מיני סיסמאות? די. היינו בסרטים האלה, בואו אנחנו לא עומדים לקח מהעבר. הקדוש ברוך הוא, אנחנו בוחרים בתורה, בוחרים בך, לא מאמינים בבני אדם, מבלבלים את השכל. כל אחד בא כדי לקבל את מה שהוא רוצה. אינטרסים אישיים, נקודה, נטו. לפני הבחירות, הקירות מדברים אליך, אחרי הבחירות, דבר על הקירות. אבל אנחנו צריכים לדעת דבר אחד, אני מאמין בבורא. אני מאמין בתורה. אני מאמין שמצוות יכולות להציל אותנו. לא, אני בוחר בה, הוא אמר, הוא יעבוד על הביטחון. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, רבותיי, מה בונה ביטחון בעם ישראל? מי שלא אומר כך, הוא כופר. אלף למטה, אומרת התורה. אלף יוצאים למלחמה, אלף כנגדם לומדים תורה. מי שאומר על אלה שיוצאים למלחמה, אלה שלומדים תורה. עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, אומר דוד המלך, אומרים חז"ל, עומדות היו רגלינו מתי במלחמה? למה? בגלל שערייך ירושלים, אותם שערים שלומדים תורה. מה מציל את עם ישראל? מה הציל את עם ישראל בשנים קודמוניות? מה הציל אותנו בשנים האחרונות? מה ההיגיון שהעם הזה קיים בכלל? אין שום היגיון, רבותיי, בעולם שהעם הזה יכול להתקיים שנייה אחת. כולם רוצים לנשוך אותנו. פרס? אני לא מדבר בכלל. חיזבאללה, מזבאללה, אל תשאל, איפה שלא תשים את הראש שלך, רוצים לנשוך אותך. אריות, מסביבנו, רוצים לנשוך אותנו, הפה פתוח. יש כבשה אחת בין 70 זאבים. 7,000 זאבים זה היום. רוצים לאכול אותנו. מי שומר עלינו? יש לנו צבא חזק. תגיד, אתה רציני? אנחנו יכולים לעמוד מול כל זה? אתם יודעים כמה ניסים נעשים לנו? יש לכם מושג, גמרא אומרת, אנחנו מתקדמים לפסח, נכון? מה כתוב בפסח? הללו את השם, כל גויים. שבחו, כך אומרים בהלל. כל האומים כי גבוה אלינו חסדו, באמת השם עולם הללויה. נכון? הללו את השם, כל גויים. כמו מסכת פסחים שואלת. הללו את השם כל גויים, כל הגויים, סוריה, רוסיה, איראן, אני יודע מה, סינים, אינדיאנים, כולם צריכים להלל את השם, למה? שבחו כל העמים, כי גבר עלינו חסדו. הם ישבחו את השם על מה שגבר על עם ישראל חסדו של השם? אתם שמעתם פעם שאחד מהחיזבאללה ימח שמו ויאבד זכרו ימו ויעמוד ויאמר, וואי, סבח שמך לעד, הצלת את העם שלך. אלה שקרנים, הוא אומר, השם גדול, אני לא רוצה להגיד, זה שם השם. אומרים, א' ל' ה', הוא אכבר, הוא גדול, והוא הולך ושוחט יהודי. אם השם גדול, איך אתה נוגע בבנים שלו? אתה פרא אדם? ידו בכל ויד כל בו? אז מה זה הלוואי את השם כל גויים שבחרו כל עמים? כי גבלנו חסדו. אומרת הגמרא, תדע לך, אין מישהו שצריך לשבח את הקדוש ברוך הוא, אין מישהו שצריך לשבח את הקדוש ברוך הוא על החסדים שנעשים ישראל יותר מהגויים. אתה יודע למה? כי הם רואים את זה הכי הרבה. אנחנו רואים מה קרה. מה קרה ראינו? מה יכל לקרות? אנחנו לא רואים. הגויים כל יום, אומרת הגמרא, מתכננים תכנונים להרוס את עם ישראל, וכל פעם קורה להם תקלה, והם רואים שזה בוינה. משהו פה לא רציני, משהו פה לא הולך. אז הם יכולים לשבח. אנחנו רואים רק מה קרה. מה יכל לקרות, מה היה צריך לקרות, אנחנו לא רואים. היום שמעתי שזה מחבלת נכנסה. עם סכין.
טבח שמו לעד. ניסים של הקדוש ברוך הוא. החיזבאללה בזמנו, החיזבאללה, לא החיזבאללה, זה היה שם. אני לא זוכר אם זה היה חיזבאללה, או שזה נראה לי מעזה, שהם היו יורים את הטילים. אז כל הזמן שטחים פתוחים, שטחים פתוחים, שטחים פתוחים. כמה שטחים פתוחים זה במדינה הזאת, שמישהו יגלה לי את הסוד הזה. אוקיי, איזה שטחים כל כך פתוחים. אמרתי כבר, אש"ף זה ראשי תיבות ארגון שטחים פתוחים. הכל שטח פתוח. אלא מאי? הם מכוונים עלינו, אז כזה הוא זרוק אותו לשטח פתוח. אז מה הם אמרו? אמרו להם האמריקאים לזה, בוא'נה, אתם כאלה אפסים, לא יודעים להשתמש בנשק, מה, אתם לא יודעים לכוון? אז הם אמרו, וואלה, האלוקים של היהודים שומר עליהם, אנחנו מכוונים לשם, זה הולך לצד אחר. אמרו, הפה שלהם. אז מה אנחנו רואים? מה קרה? מה יכול לקרות? לא ראית. אז אני צריך להיות משענת בקדוש ברוך הוא. גם אם המצב נראה הכי עגום, והכי רחוק, והכי לא... ואין, אני... אותה היא לא הייתה תקופה, אני חושב, בעם ישראל כל כך סגורה ומסוגרת כמו התקופה הזאת. אנשים כבר לא יודעים את נפשם. אז עכשיו קצת ברוך השם מתחיל להשתחרר. אבל עוד פעם מדברים בקדימה, הדבקה עולה ו... עוד מוטציה, מוטציה של ניו יורק, ומוטציה של לאומה. מה הסוף? כאילו, לאן הולכים? התחסנו, ובתוך המחוסנים יש מלא שנדבקו, ויש כאלה מחוסנים פעם שנייה שהם במצב קשה. מה, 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 לא מבין. תשמחו עליי, אומר הקדוש ברוך הוא. עשית את שלך, התחסנת מצוין, בסדר. אבל אל תאמין בחיסון. תאמין בקדוש ברוך הוא. רבותיי, במצב של איבוד עשתונות, אנשים מאבדים את הבית שלהם. יודעים כמה בתים עכשיו נהרסו בתקופה האחרונה הזאת של הקורונה? כמה שלומי בית, כמה בלגן, כמה גירושין, אין לכם מושג. למה? עוד פעם, איבוד עשתונות. הוא אהב את אשתו, הכל היה בסדר. קצת חסר לחם בבית, קצת לא מסתדר, האישה פתאום מתחילה להשתגע. שם גבולך שלום, חלב חיטים ישביעך. אומרים חז"ל, שם גבולך שלום, כשחלב חיטים ישביעך. מתי יש שלום? שיש אוכל בבית. חסר אוכל מתחיל בלגן עם השלום. למה? שיש חוסר אמונה של אחד מבני הזוג. מה, ראית פתאום קצת שחור, לא מסתדר? שכחת שיש בעל הבית? שכחנו שיש מנהיג? שכחנו מי הוא הזן ומפרנס לכל? לא משרד התעשייה והמסחר. לא! מי שמפרנס אותך זה לא משרד כזה או משרד אחר ולא ביטוח לאומי. ביטוח לאומי רבי שייך את ראשי תיבות ביטול. קבל ביטול אח שלי. היום דיברתי עם יהודי, שבר לי הלב. יהודי אחד, הרבה מכם הכירו אותו פה, יוסף, הנהג אוטובוס. השם ישלח לו רפואה שלמה, יוסף בן רחל. מה זה בן אדם? נהג אוטובוס, יהודי, מה זה, אני אגיד לכם. יום אחד מסכן, פתאום קיבל אירוע מוחי, ירחם השם. הידרדר המצב שלו, היום דיברתי איתו, עודדתי אותו קצת, ניסיתי. בן אדם נמצא לבד, משפחה שלו לא קשורה אליו, לא קשורים איתו, לא מדברים איתו, מסכן. הוא כבר לא יכול ללכת אפילו. הוא עם הליכון, לא זז, יד אחד לא זזה. רבותיי, כמה אחוז נכות יש לאחד כזה? זה לא 100, זה 200. הוא הלך לביטוח לאומי להוציא אחוזי נכות כדי שיהיה לו מה לאכול. הם נתנו לו 54 אחוז נכות. איך? הוא מקבל 1,900 שקל בחודש, זה לא מספיק לו לשכירות. אין לו מה לאכול. הוא אומר, תגיד לי, 60 שנה עבדתי, 50 שנה עבדתי, שילמתי להם ביטוח לאומי. כשזה מגיע, כשהם צריכים לשלם, פתאום איפה הם? אמרה יונה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, יונה הביאה, והנה הלב זית טרף בפיה. שואלים חז"ל, למה הביאה לה זית? ריבונו של עולם, יהי רצון, שיהיו מזונותיי מרים כמו זית, ויהיו בידך. ולא יהיו מתוקים כמו דבש, ויהיו מסורים בידו של בשר ודם. אל תיתן לי לקבל, לא לידי מתנות בשר ודם ולא לידי הלוואתם, שמתנתם מועטה וחרפתם מרובה. זה בני אדם. אנחנו מאמינים באנשים? מי שיכול לפרנס אותך? מי שיכול להנשים אותך? מי שיכול לתת לקלויות שלך לעבוד? יש איזה משרד כזה בממשלה? מי שיכול לתת לרגליים שלך ללכת? אני שואל. שכחנו מי הבעל הבית כאן? רבותיי, אנחנו שוכחים לפעמים מי כאן הבעל הבית. יש השם בקרבנו עם מים? שוכחים פתאום מי הבעל הבית. פתאום מאבדים את הצפון.
הלו. השטן מערבב את העולם, עושה חושך. רבותיי, זה לא היה פעם, ההיסטוריה חוזרת כל הזמן. תורה זה לא משהו שהיה, תורה זה לא סיפור. אומר הזוהר הקדוש, מי שאומר שתורה זה סיפור דברים, טיפה ארוחו. אין פה סיפורים. יש כאן מעשים של כל יום. זה תורה, זה מלשון הוראה, זה מלמד אותך איך לקריאות. שטן כל יום מערבב לאדם את העיניים ועושה לו חושך בעיניים. אתה לא יוצלח. הנה אין לך פה נעשה. מה יהיה? איך יהיה? דדדדדדד. הוא בא לאישה. הנה בעלך. איזה גבר לקחת. תראי את הגבר פעלה של השכינה. דדדדד. מה זה כל השטויות האלה? מה זה כל הבלבולי מוח האלה? שכחנו מי מנהל את העולם? מה קרה לנו רבותיי? השתגענו? אז הפטנט שלו זה לעשות לך חושך בעיניים. כי מי שפותח את העיניים טוב ורואה את המציאות לפניו, מבין שהכל זה הצגה. כל הבעיה מתחילה שאנחנו מאמינים לדמיונות שלנו. יצרה בדמיון, מראה לך שמשה מת. אח שלי משה לא מת, והקדוש ברוך הוא נמצא, הוא קיים, שמו קיים, כיסאו נכון, מלכותו ונטולת קיים, דבריו חיים וקיימים ונאמנים לעד ולעד ועולמים. שום דבר לא השתנה. מי שנתן את היום של אתמול, נתן את היום של היום. מי שיזריח את השמש אתמול, הוא יזריח אותה היום. מי שיזריח אותה היום, הוא ישקיע אותה היום בלילה. מי שישקיע אותה היום בלילה, הוא יזריח אותה מחר בבוקר. ברוך אתה השם מחדש חודשים. הגלגל מסתובב, יש כאן בעל הבית, הוא עילת העילות וסיבת הסיבות. הוא השליט והוא היכול, הוא הכל יכול, ואין מישהו אחר מבלעדיו. אין אף אחד יכול לעשות כלום בבריאה הזאת חוץ ממנו יתברך, נקודה. אין עוד מלבדו. אז איפה מתחילים הבעיות? אתם יודעים מתי? כשהאדם פתאום חושב לרגע, הסתרת פניך, הייתי נבד. מה אתה נבד? אבא שלך משחק איתך מחבורים. אבא איננו, אבא. אבא, מה אבא איננו? אתה עמד מאחורי הקיר. אין אתה אל מסתתר. אין אתה אל מסתתר. משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. אף על פי שהקדוש ברוך הוא אמר, אסתר, אסתיר פניי. אבל משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים, אף פעם לא עוזב אותך. הוא נמצא. למי יש אסתר פנים, אמרו, כתוב בספר חסידות? למי? למישהו, ילד קטן. לילד קטן יש אסתר פנים. ילד קטן אומר, אבא איננו. אם הוא רואה מאחורי הקיר, אבא לא פה, אבא מאחורי הקיר, אבא איננו. אבא לא איננו, אבא פה. ילד גדול, לא מפחד, יודע אבא פה. מישהו ילד גדול, ומאמין בקדוש ברוך הוא באמונה שלמה, אבא אף פעם לא היה איננו. גם באסתר הוא רואה את השם. ושאין לו אמונה מספיק חזקה, אז הוא אומר, אבא איננו, איפה השם? מה זה איפה השם? יש השם בקרבנו עם עין? יש דבר כזה עין? יש דבר כזה רבותיי שהשם לא נמצא? לית אתר פנוי מיני אומר הזוהר הקדוש, אין מקום פנוי ממנו יתברך. או הקדוש ברוך הוא נקרא מקום, המקום ירחם. מה זה המקום? הוא מקומו של עולם ואין העולם מקומו. הוא המקום של העולם, לא העולם מקומו. הוא מחזיק את העולם כולו. אז מאיפה מתחילים הדאגות שלנו? זה הבלבולים שלנו. אתם יודעים מאיפה? חוסר אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא. קצת חושך, אדם מאבד את העשתונות. רבותיי, לא ללבד עשתונות. אתם יודעים, לפעמים בן אדם נוסע בכביש, זה גם המלצה במציאות. אנשים לא שמים לב. הוא נוסע כמו פרא אדם שיורד גשם. אני יודע להשתלט על האוטו. בוא נאמר שאתה צודק. אבל מה עם אלה שעומדים לצדך? אתה נכנס בתוך שלולית, נותן ויש. ראיתם פעם לפעמים שאתה נוסע, פתאום אתה מקבל גל לתוך הפנים, פתאום אתה לא רואה כלום. פתאום אתה לא רואה כלום. מי שעושה את זה הוא לא בסדר. אבל אתה בתור נהג צריך לדעת לא להיבהל. עיבוד השתונות זה הדבר הכי מסוכן שיש. צריך להיות תמיד שולט על השכל. גם ברגע כזה לדעת, לא פתאום, טעור אחד, פתאום נותן ברקס. לא עושה עכשיו, מה אתה עושה? תרגע, אל תשתגע. אל תעשה טעויות של, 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 אני יודע מה, של עיבוד השתנות. כל גל וגל שבא מנינתי לו בראשי. תעת, וישר אחד, הראות מתבהרת עם המגבים של בוש. תתחיל לסוח שלי. מה אתה משתגע? שכחת איך נוהגים? מה נהיה? אנחנו לפעמים מקבלים גל ומאבדים את השכל. אסור לאדם לאבד עשתונות אף פעם.
לא משנה מה קרה, ולא משנה איך קרה, ולא משנה מה היה, ולא משנה מה יהיה. הלו, השם נמצא בכל סיטואציה מסיטואציות החיים שלך. בכל מקרה ובכל דבר שאתה עשית ותעשה, השם נמצא שם. גם במעידות שלך, הרוחניות, הוא איתך. השוכן איתם בתוך תומותם. גם שם. ידך תנחני ותוכזני מיניך. אין מקום, לתתר פנוי מיניה. אסור לאדם אף פעם לצאת מרשות הקדושה, כך כותב הבעל שם טוב. מה זה לצאת מרשות הקדושה? יש השם בקרבנו עמנה. קרה לי. בן בנו של קראו. מקרה. קרי. דומה. מה זה מקרה? אין מקרה. אין מקרה. אין מקרה. אין מציאות כזאת. כי תישא את ראש בני ישראל מתחילה הפרשה. אתה יודע למה הם נפלו בעגל? תיקון של חטא העגל, מה זה? כי תישא את ראש בני ישראל. תרים להם את הראש למעלה. סתכלו, יש אלוקים. אף על פי שיעקב, אף על פי שיעקב נפטר, אלוהיו קיים. הלו, גם אם משה איננו, האלוקים פה. לא יהיה כדברכם. משה, בכל ההגדה לא תקמצאו את השם של משה רבנו. מישהו יודע למה? למה בהגדה לא נזכר שמו של משה רבנו? בואי נה, הגואל הבלעדי של עם ישראל, משה רבנו. למה לא נזכר שמו של משה? בואי נה, זה לא הוגן. הוא הלך למצרים, הוא טרח בשבילנו, הוא נלחם מול פרעה, וזה לא קל להיכנס לתוך הארמון של המשוגע הזה, וכל פעם עם השיגעונות שלו, ופתאום יום אחד אישה מלך הפן, ביום ראותך פניי תמות, הוא אומר למשה, מה יש לו להתדיין עם המשוגע הזה? ומשה רבנו מוסר נפש, והוא איתנו, ודם, וצפרדע, וכינים, וערוב, ודבר, ושחין, אין מכה שמשה רבנו לא נמצא שם. וההוצאה ממצרים, והמעבר בתוך ים סוף, בקריאת ים סוף, במעמד הר סיני, הכל זה משה, משה, מן זה משה רבנו. כל שלושת הדברים, הגמרא אומרת מסכת תענית, שמן ירד בזכות משה, עננים היו בזכות אהרון, ובעירה של מרים היה בזכות מרים. משה רבנו זה מן. מי יש לנו מה לאכול, מי יש לנו מה להזין את עצמנו, מה למלא את עצמנו, זה משה רבנו. לחם אבירים אכל איש. משה רבנו הכין אותנו לחם אבירים, נתן לנו תורה, נתן לנו מצוות שמחיים לנו את כל האיברים הרוחניים שלנו. אהרון הכהן, בחינת ענני כבוד, מה זה עננים? זה מדבר על שלום. פרוס עלון סוכת שלומך, זה אהרון. מרים, בעירה של מרים. היא אותה אחת שעמדה מול המים. ועודדה את האבא ואימא שמשה רבנו, שהאבא שלה לא בסדר שהוא גירש את אשתו והחזיר, והיא עמדה מול המים ושמרה על משה רבנו בתוך המים. אתה תצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. ומה בסוף חזל אומרים? על הפסוק, להכחיד את שלושת הרועים בירח אחד. מה? כבר הוא אומר, אני לוקח את שלושת הרועים בחודש אחד. שואלה, מי זה שלושת הרועים? אהרון, משה ומריה. נו. שלושת המתו באותו חודש? איך? איך יכול להיות דבר כזה? זה לא נכון. אהרון מת באב? משה רבנו באדר? איפה? איפה? כל אחד בחודש אחר, איך? איך? אומרת הגמרא, תדע לך, כשנפטר אהרון, לא היו ענני כבוד. ענני כבוד נעלמו, ואחרי זה חזרו בזכות משה. נפטרה מרים, פסקה הבאר, ואחרי זה חזרה בזכות משה. כשנפטר משה, הלכו כל שלושת הדברים. מי? גם הבאר. גם העננים וגם המן. הכל הלך. זה נקרא והכחיד את שלושת ההורים בחודש אחד. שמשה מת זה כאילו שלושת המתו במכה אחת. למה? כל הדברים הטובים הלכו במכה אחת. משה רבנו זה השלושה. נו, אז אם משה רבנו כזה גדול והכל בזכותו, בזכותו אנחנו חיים. חיים. ומאין מכן, השם רצה למחוק אותנו פה פרשת שבוע, למחוק את עם ישראל. מכן נעם סביבך אשר כתבת. אם אתה לא, אם אתה רוצה למחוק את עם ישראל, תמחק אותי. ומשה רבנו ויחל משה את פני השם אלוקיו, הוא הופך עולמות. הוא הצליח להציל אותנו. אז איך זה יכול להיות שלא מזכיר את משה רבנו מהגדה? בנו של עולם, זה לא הגיוני, אני לא יודע, משהו פה... אולי זה טעות דפוס? מישהו פה מתבלבל? לא, חס ושלום. ההגדה היא מדויקת ומדוקדקת. אתם יודעים למה מזכיר את משה רבנו בהגדה? כי בלילה הזה לא מזכירים כלום חוץ מהקדוש ברוך הוא. תדע לך שהגואל
גואלנו מעולם הוא שמך. פעם ראיתי ברחובות, אני חושב שעד היום יש מקומות שזה עוד כתוב, מי יוציא אותנו ממצרים, פרעה או המן? אז יש כאלה חכמים יש להם שכן. איזה שטויות האלה. מה שהיה חמן? בטח פרעה. פרעה הוציא אותך ממצרים? לא. משה? גם לא. השם. השאלה מבלבלת. כולם חושבים שהם חכמים. הפרעה! לא, לא, פרעה לא הוציא אותך. פרעה, אם היה יכול, היה חונק אותך. הוא לא הוציא אותך. גם אחרי שהוא הוציא אותך, הוא רדף אחריך. וישמע פרעה, כי ברח העם, והפך לבב פרעה ועבדה ולעם, רדפו. פרעה לא רצה לשחרר אותך לעולם? מי שחרר אותך? הקדוש ברוך הוא. תשים עיניים למעלה. יש אנשים מאמינים ברבנים. צריך להאמין, והאמינו בשם משה עבדו. אבל זה מגיע לרמה שלפעמים הופך את הרב לאלוהים. זה אסור. יש אנשים מאמינים ברבנים והם שוכחים שיש אלוקים. הלו, השם כאן בעל הבית. מי שהולך עכשיו לקבר של רבי שמעון בר יוחאי, יש למישהו ספק בגדולתו של רבי שמעון חס ושלום? ודאי ש... מי שהולך עכשיו לקבר של אברהם אבינו אפילו, מערת המכפלה, ואומר, אברהם אבינו תעזור לי! רבי שמעון תעזור, תושיע! מי שעשה דבר כזה עובר על איסור דאורייתא, כמו שאכל חזיר, אותו דבר. איסור לא יהיה בך דורה של המתים. אסור להגיד לצדיק, תעזור לי! מה צריך להגיד, ריבונו של עולם, בזכות הצדיק הזה, התאמון פה, תעזור לי. אני יכול להגיד לצדיק, צדיק, אני מבקש ממך, מתחנן לך, תעמוד בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא עבורי. כן. להגיד לו, רבי שמעון תעזור לי, אתה חייב לעזור לי. עברת על איסור דאורייתא שלא בחדרו של המתים. השטן ערבב את העולם, והערבוב הוא שחושבים ש... הלו, גם אם אין משה, יפתח בדורו כשמואל בדורו. עד שלא שקעה שימשו של זה, זרחה שימשו של זה. הגמרא אומרת לך שמת אחד, קם אחד אחריו. קדוש ברוך הוא לא מכשיר את העולם ללא רואה. אז מה זה הקטע הזה? נאבדנו פתאום. פתאום האדם מאבד את הש... מה קרה? מה, אתה השתגעת? אסור לאבד עשתונות. ביום ההוא אבדו עשתונותיו. מה קרה לך? מה לבלת? נכון. נכון, חלילה שצדיק עבד לדורו עבד, עבדה גדולה מאוד. מכאן ועד להספיד את העולם ולהגיד שאין כלום יותר. זהו? מה, הקדוש ברוך הוא שכח את העולם? זהו, שלח אותו להפקר? חלילה. מה קרה כאן? זה החושך שהשטן עושה לאדם בשכל. הוא מרגיל אותו להיות נעול על משהו, נעול על משהו, ננעל על איזה דבר, והוא חושב זהו. רק זה הישועה. רק שהדבר הזה ברח לו מהאצבעות, הוא בועט בכל. ואת זה אסור לעשות. זה טעות נוראה. זה טעות שהרבה טעו בה בעבר וטועים בה בהווה ויטעו בה בעתיד. אנחנו לא שמים את מבטחנו בבני אדם. עם כל גדולתו של הצדיק ככל שיהיה, הביטחון שלך הוא בשם ולא בצדיק. הצדיק הוא המתווך שלך. בינך לבין הבורא, זה כן. להפוך אותו לאלוה, זה אסור. אני צריך לדעת. גדולתו של הצדיק, הקדוש ברוך הוא אומר, אפילו מקפיד על כבודו של הצדיק יותר מכבודו, זה בטוח. אבל מכאן ועד להתבלבל, בהגדה אין משה, יש השם. בהגדה אין משה, רק תהפוך את האותיות של השם, מה אצלך? משה. משה נמצא, הכל בסדר. הוא שליחו של השם. אבל צריך לדעת שמאחורי הכל עומד מי שאמר והיה העולם. ואת זה הרבה פעמים אנחנו שוכחים אפילו בתוך התורה. וזה אסור שיקרה. רבותיי, לעשות לבן אדם חושך בעיניים זה השיטה הכי טובה לנצח אותו. מי שרוצה לנצח אויב, אתם יודעים, גם לא עם הרבה כלי נשק. את יכול להיות עם כלי נשק הכי פשוטים בעולם. ועם כלי נשק הכי טובים בעולם, עם חיילים גיבורים, אבל אם הורדת להם את המורל והכנסת אותם לבועה של שחור בעיניים, אתה יכול לטטות אותם. אתה יכול לטטא אותם. לא להשאיר מהם זכר. אתם יודעים שבהיסטוריה שלנו, היו עמים שהיו באים למלחמה, היו מביאים פחים, היו עושים דופקים, עושים רעש. רק מהרעש, הצבא ממול היה רועד. ששברת להם את המורל, ניצחת. רבותיי, תדעו לכם, שעה של איבוד עשתונות, נפילת מורל, נפילת מתח,
שעה הכי מסוכנת בעולם. אל תעשה עסקים עם עצמך באותו זמן. סבנו אותך בבית, איבדת את השכל, ראית שחור בעיניים, ולך החוצה. לך החוצה. אל תכריע עכשיו הכרעות, שמע, זה הזמן הכי גרוע שלך. ורח! תרגע, נחזור. אנחנו לא מבינים, רבותיי, כמה הדברים האלה החריבו בתים, החריבו עולמות, החריבו אנשים, החריבו גדולי עולם, הפילו אותם מלמעלה ועד למטה. דור דעה. אין לנו מושג. הרמב״ם אומר שהקטנה שבנשותיהם של דור דעה יותר גדולה מהנביא הכי גדול שהיה לנו לחזקאל בן בוזי. קטנה שבנשותיהם. מה אנחנו יכולים לדבר על האחרים? והדור הזה, רבותיי, נפל מלמעלה ועד למטה. מי יגרר רמה לבירה המקטה? ממתנה נחליאל, מנחליאל במות. מבמות, הגי, נפלו מלמעלה עד למטה. מה? שחור בעיניים. ירבב את העולם. עשה להם חושך. והראה להם את משה. למה צריך לעשות חושך? בחושך אפשר לעבוד עליך. בחושך אתה יכול לראות מעיל דובון ולחשוב שעומד מולך דוב. בחושך אתה יכול לשמוע קול עלה נידף ולחשוב שמאחוריך יש דוב ואריה ואני לא יודע מה עוד. ואין שם כלום. זה דמיון. דמיון? אין דבר יותר מפחיד ממנו, יותר מסוכן ממנו. הוא יכול להוביל את האדם למקומות הכי רחוקים שיכולים להיות. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, לא לאבד השתנות, לא לאבד השתנות. תמיד אתה מחזיק במושכות. תמיד אתה בעל הבית. אף פעם אל תזרוק מעליך את הצלם אלוקים שלך, בן אדם. הצלם אלוקים שלך, פירושו של דבר, צלם אלוקים זה שליטה. תקיף ובעל היכולת ובעל כוחות כולם, זה צלם. אני דומה לו. גם אני, יש לי את הקטע הזה של כוחות, של שליטה. אני צריך לדעת להשתמש בהם. השם נתן לגוף של האדם כוח התמודדות מול כל דבר. אמרתי לכם, הגוף שלנו הוא פלא, הוא פלא, הוא יודע לרפא את עצמו מכל דבר. יש לנו מנגנונים מפחידים בתוך הגוף. רבותיי, תדעו לכם שבדיוק אותו דבר זה גם בנפש שלנו. הכל מנגנונים ומנגנוני מנגנונים. תראו מה זה דבר, זה פלא, זה חוש הריח שלנו. אתה חושב שאנחנו חוש הריח שדסים דודורנט? חוש הריח הוא כדי לזהות. אתה מריח, ריח לא טוב, אתה יודע שהאוכל הזה מקולקל, שלא תקבל הרעלת קיבה. אתה מריח, אתה יכול לישון בחדר, אתה מריח ואתה רץ למטבח, כי אתה יודע שיש שריפה. אתה מריח ישן. חוש הריח מציל את האדם ממוות. כל חוש שיש לנו מדויק עד להפליא. חוש המישוש. כל חוש יש לו צורך אדיר לחייו של האדם. אנחנו מדויקים בנפש, בדיוק כמו שמדויקים בגוף, יותר מזה גם. אז השם נתן לאדם כוחות התמודדות. מה קרה שהאדם מאבד את העשתונות? זו בדיוק הבעיה, שהוא נכנס לסטרס. שהוא רואה שחור, הוא לא שולט כבר. כאן איבדת את המושכות. כאן איבדת את המושכות. מכירים את הקטע הזה שאדם נבהל, הוא קופה, הוא לא יכול לזוז? פה הוא איבד את הכוח של הנפש שלו. הוא לא יודע לעמוד מרחקים, הוא לא יודע לעמוד זמן, הוא לא יודע כלום. הוא פתאום איבד את הכל. בן אדם, נכון שלפעמים זה נראה גדול עלינו, אבל תדעו לכם, רבותיי, יהיו אנשים גדולי עולם שידעו לשלוט בנפש שלהם במאת האחוזים. איך לשלוט בעצמם בכל מצב. ואת זה אנחנו צריכים ללמוד. ואת זה אנחנו צריכים לפתח. איך? רק עם אמונה מוחלטת ואבסולוטית בבורא יתברך. השם לא לי לא ירא מה יעשה לי אדם. ארור הגבר ששם בשר זרעו, ברוך הגבר שיבטח באדוני ואדוני יבטחו. מה, אתה מאמין בבני אדם? איבדת את הכל. אתם יכולים לראות, רבותיי, אנשים שהיו אלי הון. אתם יודעים מה זה אלי הון? זה מספרים שאנחנו לא יודעים אפילו לך להגיד אותם. ודאי לא לספור אותם. היה להם כסף ככל אשר על שפת הים. אבל ביום מן הימים, מי שזוכר, היה יום אחד שנפלה הבורסה ברמות גדולות, והרבה עשירים נהיו, לא רק עניים, נהיו בעלי חוב באותו מספרים שהם היו, שהיה להם כסף. אתם תראים לעצמכם מה קורה לאחד כזה כשאין לו אמונה בקדוש ברוך הוא? מה המוצא שלו היחידי? חבל בתקרה. אתם יודעים, אלה שלא היה להם אמונה, תלו את עצמם, התאבדו. ובעלי האמונה נשארו חיים. כי הם ידעו להרים עיניים למעלה.
כי הם ידעו שיש כאן בעל הבית. הם ידעו שהשם הוריש הוא מאשר. ידעו שמי שנתן להם לפני את הכסף, גם זה שלקח להם עכשיו את הכסף. ומי שנתן להם את הכסף יכול לקחת להם, שלקח להם יכול לתת להם. ובסופו של דבר הם מתיישרים. הרופאים אומרים, תשאלו את הרופאים, הרופאים אומרים, אותם אנשים שהם בעלי אמונה, יש להם סיכוי הרבה יותר גדול לחיות במחלה, מאשר אנשים שאין להם אמונה. אתה רואה, נכבה להם הזיק בעיניים. הם מתים. אין להם תקווה אפילו. הם מאמינים ברופאים. הם לא מאמינים בקדוש ברוך הוא שיהיה להם במה לתלות. הרופא אמר שהוא ימות, אז הוא אומר, יופי, הרופא אמר שהוא ימות, אז הוא מתחיל למות. אז הוא כבר מתחיל למות. הרופא אמר, מה? אז מה, הוא יעבור על דברי הרופא, הוא חייב למות. אז הוא מת. הוא לא מאמין. אני לא יודע, אני סיפרתי לכם פעם. אני ב... אני אראה אתכם סיפור לפני כמעט 30 שנה. 30 שנה דרך, כן? היה איזה מישהו ביהוד, קראו לו שלום. הוא היה כל יום שלישי שהייתי נותן שיעור ביהוד, אני יודע שאני לא הולך הביתה, אני נשאר בכולל, ואז אם אני נשאר מהכולל אני הולך לתת שיעור, עד שאני מגיע הביתה זה 12 בלילה, וכאילו מהצהריים אני לא אוכל כלום. אז זה בא לפני השיעור, היה דואג לי לאוכל לפני השיעור. יום אחד הוא בא אליי ואומר לי, הוא מתקשר אליי ואומר לי, הרב זר, תשמע, יש לו איזה בן דוד, עורך דין, מלומד, בן 29, מרמת אביב ג', היה בחורצ'יק שלנו חילוני גמור, והוא רוצה להתאבד. למה? שאלתי. הוא אומר לי, תשמע, הוא קיבל מחלה נדירה בעיניים, בעיניים שלו בולטות החוצה, יוצאות החוצה כל יום יותר ויותר, והרופאים אמרו שאין לזה תרופה. אמרו שהוא יהיה עיוור תוך זמן קצר. והוא אמר שאם הוא יהיה עיוור, הוא מתאבד. מה עושים? אני רוצה שתבוא אליו לבית חולים לדבר איתו. זה היום שלישי, בדיוק היום של השיעור ביהוד. אמרתי לו, תשמע, יום שלישי. הוא אומר לי, תשמע, תבוא, נלך לפני... אני אחזיר אותך. נלך. אמרתי לו, טוב, יאללה. אני יכול להגיד לו לא? נסעתי איתו לבית חולים, גם בתל השומר, בר מינן כמועיר שם, שלא נדע שאף אחד לא יצטרך להגיע לשם. וואי, כמה הלכנו והלכנו ומעליות וחדרים הגעתי, פתאום אני רואה איזה, אתם יודעים, יש חדרים בפנים ובחוץ יש כיסאות ככה, אני רואה כל המשפחה יושבים שם, חלונות פתוחים, ואני רואה איזה בחורצ'יק אחד, קלטתי ישר שזרו המשקפיים שלו, ואני רואה המשקפיים שלו, העין מגיעה עד המשקפיים. כל העין ככה. הוא עשן סיגריה אחרי סיגריה. מלא חילונים ככה יושבים מסביב. כולם... אמרתי לו, שלום עליכם, אני... אתה הרב זר. אמרתי לו, הוציאו כל איש מעליי, תשחרר את כולם. לכו! הוא היה כזה, כולו מג'וח. לכו! ישבתי לידו, אמרתי לו, מה שלומך? אמרתי לו, אתה רואה? אמרתי לו, אתה יודע שאני ממש מרחם עליך? אז הוא אומר, תגיד לי, באת עד פה לצחוק עליי? אמרתי לו, חס וחלילה. ואני ממש מרחם עליך. אתה יודע למה? אומר לי למה. אמרתי לו, כי שמעתי שאתה רוצה להתאבד. אמר לי, כן, מה יש לחיות? אמרתי לו, יופי, אז אני מרחם עליך. בגלל שאתה, כל המשענת שלך זה הרופאים. הרופא אמר שתהיה עיוור, אז אתה תהיה עיוור. אמר לי, כן, מה, הרופאים, אז יש להם, הם חכמים, יש להם רפואה. אמרתי לו, נכון. אבל, זהו. אמר לי, כן, זהו, מה שאתה אומר, יש רופאים. אמרתי לו, רגע. מי נותן לך עד היום לראות? אמר לי, העיניים. אני ראיתי שהעיניים להם ולא יראו. אמרתי לו, חביבי, אתה שכחת שיש מישהו מעל הרופא ומעליך שנותן לך לחיות, וזה שהלב שלך עובד עכשיו, הוא מפעיל אותו, והכל זהו. אז אני מרחם עליך בזה שאתה מאמין לרופאים, ושכחת שיש אחד מעל הרופא, שאם אתה תתפלל אליו ותפנה אליו, אז הוא יכול לעשות לך רואה והכל יהיה בסדר. אבל חבל שאתה לא מאמין. אתה מסכן. אמרתי לו, תראה מה זה בן אדם ללא אמונה. את כסף, זה, פה, שם, קריירה, עורך דין, מה שווה כל זה? אין לך אמונה. הוא אומר לי, נו, ומה אתה רוצה עכשיו? אמרתי לו, תקשיב טוב. אני רוצה לומר לך
שאפילו שהרופאים אמרו שאין לך תקנה ואין סיכוי, אני אומר לך שיש סיכוי, יש אלוקים בשמיים, יש כאן בעל הבית, ו... תקבל על עצמך שמירת שבת, תקבל על עצמך תפילין. אני מוכן לעשות איתך עסקה. אם אתה תקבל על עצמך שבת ותפילין, עכשיו אתה מזמין תפילין חדשות, לא היה לו תפילין בכלל. אתה מתחיל להניח, שומר שבת, אני מבטיח לך, שבעזרת השם תוך שבוע אתה הולך הביתה, אין לך כלום. אמר לי, ככה אתה אומר? אוקיי. אתה מוכן? מה אני מוכן? אמרתי, נותן לי יד, אתה עושה איתי עסקה עכשיו. אני רוצה שאני אכתוב את זה ואתה תחתום. הוא לא, לא חותם. הבנתי, עורך דין, פחד וחתימות. אמרתי, יד תחתום, אתה עושה טובות. קיבלת על עצמך? אמר לי, כן. אמרתי אותו. אמרתי, אני רוצה לגלות לך עוד שעוד לפני שאני הולך. אני רוצה גם שאחרי שאתה תתרפא, תגיע לשיעורים כל שבוע ביהוד. אמר לי, טוב. אמרתי, אני רוצה לגלות לך סוד מה אני חושב. אני מקווה שאני אתבדה, אבל אני כמעט בטוח שאני לא אתבדה. אני יודע שיצר הרע הוא אלוף העולם. ואחרי שאתה תתרפא, מה שאתה לא מאמין עכשיו שיכול לקרות בכלל, נכון, עכשיו אתה לא מאמין שיכול לקרות. אומרת, האמת לא. אחרי שאתה תתרפא, תראו איזה אלוף העולם יצר הרע. לפני זה הוא לא מאמין שיתרפא. אמרתי לו, ואחרי שאתה תתרפא, מה אתה תגיד? מי אמר שזה בגלל זה? מי אמר שזה בגלל זה? אמרתי לו, אצל פרעה כתוב, וירא פרעה כי הייתה הרווחה ואכבדה את ליבו. כשאדם רואה שנהיה הרווחה, נהיה טוב, אז הוא מכביד את הלב. אני בטוח שגם מה שנקרה אצלך. איך שאתה תהיה בריא, כנראה שאני לא אשמע ממך יותר. מה פתאום, מה? אמרתי לו, מהיום, יש לך את הטלפון שלי, אתה כל הלילה מתקשר אליי להגיד לי איך אתה מרגיש. רבותיי, למחרת בלילה הוא מתקשר אליי, הוא יוזמין תפילין, הוא ניח תפילין. הוא מתקשר אליי, הוא אומר לי, לא להאמין, יש נסיגה בעין, אני רואה יותר טוב. והרופאים אומרים שהם לא יודעים להסביר את זה. עוד יום, עוד נסיגה, עוד נסיגה. יום שלישי הייתי אצלו, יום שלישי, שבוע אחרי זה הוא כבר לא היה בבית חולים. הוא חזר לראות כרגיל. כלום. רופאים אומרים, נס רפואי. שאתה בא שמו. אני מרים טלפון לבן אדם. הוא החליף מספר. כמו שידע, שמו שאמרתי, בדיוק אותו דבר. מדויק. מה קורה איתו הלאה, אני לא יודע. אבל מה שאני רוצה לומר לכם זה דבר אחד. כמה מסכן אותו אדם, שכל המטלה שלו, כל המשענת שלו זה בני אדם, רופאים, אחים, אחיות, פקידים, פקידות, שרים, ראשי ממשלות, מלאכים, זה אומלל. ברגע של איבוד השתונות, רבותיי, בן אדם הזה נאבד. ואפילו יותר מזה אני אומר לכם, אפילו אדם שנשען על צדיק, וכל המשענות שלו זה רק הוא, והוא שוכח שיש אלוקים בשמיים, רבותיי, גם זה בחינה של עבודה זרה. גם האדם הזה מסכן. כי אם יום אחד חלילה הצדיק נפטר, הבן אדם הזה, אתה רואה אותו נופל, מי נמעלה ועד למטה? הלו, גם אם משה רבנו איננו, יש אלוקים. גם אם משה רבנו איננו, יש שליחים אחרים לקדוש ברוך הוא. מה, כשמשה רבנו נפטר לא היה יהושע? אני שואל, משה רבנו נפטר! רבותיי, משה רבנו נפטר! אבל נורא, נשתכחו, הלכות רבות. נופה, יהושע לא המשיך. כשיהושע הלך לא בא אחריו, מה קרה? תקופת השופטים אחד אחרי השני. לא היה חתם סופר. לא היה רבי עקיבא איגר, לא. מה, כשהם נפטרו נגמר העולם? כל גדולתו של מי שלא יהיה, הקדוש ברוך הוא תמיד משאיר איזה משענת לדור. נכון שאנחנו היום דור יתמה דיתמה, איבדנו הרבה צדיקים, אבל דור דור ודור שם. השם משאיר לך בדיוק את מה שאתה צריך לאותו הדור שאתה נמצא בו. לאבד השתנות? להיעלם? אפילו מרן הרב עובדיה, גדול הגדולים, ענק שבענקים, וואו, כמה תורה. נכון? קשה מאוד העבודה. ולהגיד שמאותו יום אין תורה? חלילה, הרב עובדיה השאיר לנו הצרות. הרב עובדיה חי. הספרים שלו בחיים לומדים אותו, אומרים, הרב עובדיה אומר, אתה לא אומר אמר, אומר. אתם שמעתם פעם אחת אומר, אומר בן גוריון, אומר, איפה הוא אומר? הוא אמר פעם. אומר אמר שם, אומר רב שמעון בר יוחאי, מה זה אומר? הוא אמר, לא, הוא אומר עכשיו. עכשיו זה פה, התורה שלו פה, הוא חי. שפתתיו דובבות בקבר. דובב שפתי ישנים. אין, בתורה רבותיי אין מציאות של מוקדם או מאוחר. הרב עובדיה עכשיו פה, רב שמעון בר יוחאי פה.
אבל השם טוב פה, רבי נחמן מברסלב פה, רבי נפתלי מרובצ'יץ פה, הכל פה, אין מישהו שאיננו. אתה לומד את האגדה, אתה לומד אותה עם פירוש של כל אחד ואחד, כאילו עכשיו הוא פה. משהו בשם, יש דבר כזה, העדר ברוחני? יש כלל, אין העדר ברוחניות. אותו מצב שהיה נשאר אותו דבר. אז מה? לאבד השתנות? להיעלם? מה קרה? זה מה שהרב רוצה מהתלמיד שלו? שאחרי שהוא יעזוב אותו, הוא יאבד השתנות? אליהו הנביא עוזב את אלישע ועולם ברכב אש וסוסי אש. מה, אלישע הנביא, זהו? נהיינה פי שניים ברוחך. הוא מקבל דאבל באליהו הנביא. פי שניים. מה זה? איך רגיש אלישע לא מאבד השתנות? לא, נכון, הרב הלך. אבל הוא השאיר אותי תחתיו להמשיך הלאה. לא לאבד השתנות וליפול. תדעו לכם רבותיי, אנחנו לפעמים שוכחים את העיקר, שוכחים את העיקר, הרב היה פה בשבילך, רבנו הארי אומר לו למרחו, תדע לך כל סיבת ירידתי לעולם היא בשבילך ללמד אותך תורה וללכת מפה, בשביל זה באתי. זה רב, הוא יודע שיש לו, יש לו פה עבודה, יש לו פה איזה תפקיד, וזהו זה. מה עכשיו, מה חשבת שרב יישאר פה לעולם? רבנו הארי נפטר בגיל 37-38. אתם יודעים איזה עבודה זאתי? רבנו הארי, רבותי, ידע מלמד עכשיו 7,000 שנה, הוא לא ידע מה שרבנו הארי ידע. זה אי אפשר לתאר בשכל. גיל 38. אז צריך לעשות קושיות. בואי נעמי אחד, גיל 70. מה היה קורה? תשובה, הוא לא יכל לחיות את גיל 70. הוא עשה בזמן קצר את מה שאחר עושה ב-8,000 שנים. מה אני מתעסק? ואים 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 ואים, בספקולציות, בקשקושים. צריכים לדעת, איבוד השתנות זה הדבר הכי נורא שיכול להיות עלי אדמות. אדם שאתה רואה אותו קר רוח, ואפילו מצבים הכי קשים עדיין מחזיק מעמד, ועדיין שולט במציאות, הוא עדיין על הקרקע, הוא יציב, בואי נזה איש גדול. ככה נמדד בן אדם. אתה רואה אותו במצבי לחץ, מאבד את השכל שלו, דע לך, זה מפגר. יש לו בעיה. אמן הגיע טיפה למצב של לחץ, אם יזהר היהודי מרדכי אשר אכילות על ינפול לפניו, נפול תיפול, חבל וחפוי ראש. זהו, אמן איבד את כל השמחה שלו. בשנייה אחת, רבותיי, מלמעלה עד למטה. מרדכי? לא. עם כל זה שנתנו לו שמחה וכו' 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 וכו'. או מרדכי, שב לשער המלך, שב לסקו ולתעניתו. מתי? אחרי שהרכיב אותו ברחוב העיר, ככה יעשה לאיש. שימו לב, הבן אדם לא נבעל ממצבים. וואלה, הנה, הכל טוב. שמו אותך על הסוס, הרכיב אותך במלכים מלכות, תראה הכל להתהפך. הוא עדיין שב לשער המלך, שב לסקו ולתעניתו. מה אתה חוזר ללבוש שק? מה אתה עושה תעניות? הכל טוב. אני לא נבעל ממצבים של רגע. עדיין צריך להמשיך להתפלל, הגזרה צריכה להתבטל. וזה מה שהיה בסוף. אסתר הצליחה להביא את המאמן ליום השני, זה היה למחרת, למשתי היין. וישבח שמו לעד, בזכות התפילות. תמצאו את ההבדלים, רבותיי, בין צדיקים, בין גדולי עולם, לבין הטיפשים האלה. אני, קצת חור אחד בסיכה בתוך הבועה, כל האוויר יצא. שמה? זה מוצק, זה לא אוויר. אין מה להוריד. זה אמיתי, זה חי, זה נושם. זה הגדולי עולם שלנו. אלה בעלי התורה, שנהר יוצק יסודם, אתה רואה בן אדם, אתה רואה אישיות, אתה רואה מלך, מן מלכי רבנן, אתה רואה אחד ששולט במצב ולא המצב שולט עליו. יש בעיה, הוא מעל הבעיה, הוא לא נכנס לתוך הבעיה ומתערבל איתה. לא, הוא רואה אותה מלמעלה. התורה מרימה את האדם כמה טפחים מעל הקרקע. ותרום ותגביה קרננו למעלה. נכון, יש בעיה, אבל אני לא מכניס את הבעיה לתוכי. היא מחוץ אליי ואני מסתכל עליה ואני עוקב אחריה. נכניס אותה לתוך תוכחה ולהסתבך עם עצמך ולהתערבה? לאן אתה הולך? לאן הלכת? שכחת שיש רק אחד שמנהל את העולם. לא אתה, ולא אני, ולא אנחנו, ולא ראש הממשלה, ולא איזה מלך, ולא חיזבאללה, ולא אני יודע מה, המטומטם הזה בפרס.
מה זה אחד לא? לא החשברוש ולא אמן. אף אחד לא. יש רק אחד שמנהיג את העולם והיד שלו מושכת בחוטים. יש את אותו אחד שלקח את הסביבון ועשה ככה. הסביבון מסתובב, זה נראה שהוא מסתובב לבד, אבל זה יש מישהו שעשה את הבצ'ופצ'יק לפני זה ככה. סביבון לא מסתובב לבד. יש מישהו שמסובב פה את העולם. שום דבר לא קורה לבד. קורונה זה לא מקרה, נא? זה לא מקרה. זה מציאות קיימת שיש כאן בעל הבית שהביא אותה לעולם. ויש סיבה למה היא באה, ויש סיבה מתי, למה היא תלך ומתי היא תלך. הגמרא אומרת, וחולאים רעים ונאמנים, מה זה נאמנים? חולאים רעים, מה זה נאמנים? בר מינן, חולאים רעים, שלא יבוא על אף אחד. מה זה נאמנים? נאמנים בשליחותם. אומרת הגמרא, מה זה נאמנים בשליחותם? הקדוש ברוך הוא שולח את החולאים, אומר להם תאריך מתי לבוא, אומר להם תאריך מתי לעזוב, והם באים בדיוק בזמן, וגם הולכים בדיוק בזמן שהשם אמר להם. בדיוק בזמן. יש אדם נגזר עליו שיהיה לו יום חום, יום, יום אחד, שנייה יותר לא יהיה לו, חלץ תוך חמה. אולי אין לו חום. יש אדם נגזר עליו חמישה ימים, חמישה ימים. כל מדויק. אין סתם. הוא נדבק, נכון. צריך להיזהר ולהישמר. הוא נדבק. גם זה מת השם. אדם צריך לשמור את עצמו, לעשות מה שהוא צריך לעשות. אבל הכל מת השם. יש אחד נדבק, לא קרה לו כלום. יש אחד נדבק, שכב בבית חולים, בר מינם חודשיים, כמעט מת ויצא. יש אחד נדבק, שטות קטנה ואיננו. כל זה מיתו את ברך, אנחנו לא יודעים שום דבר. מה, אנחנו נכנסים בתוך חשבונות של הקדוש ברוך הוא? לא. אבל יש רק אחד שעושה ועשה ויעשה לכל המעשים כולם. מישהו זוכר את זה? רבותיי, הוא אף פעם לא יאבד. מי שמחזיק, אני עוד פעם חוזר, בזה אני אסיים את הסיפור הזה עוד פעם, היה פעם. מלומדים, אתם יודעים, משכילים, אלה שלומדים. לומדים משכלה, אקדמיים, קדי מים, קדי שמן, קדי דבש, כל מיני קדים. לומדים, הוא יודע מדעי החברה, מדעי הרוח, מדעי השמש, הוא יודע. רק אין להם את הקדוש ברוך הוא בתוך הלימודים שלהם, זה הבעיה שלהם, הכל ריק ונבוב, חלול. אין אלוקות בפנים, הכל מקריות. היה פיצוץ והיה בינג בנג, בינג בנג במוח שלך. היה לך פיצוץ בראש, זה מה שהיה לך. בריאה כזאת מדוקדקת ומדוקדקת. היא הייתה לבד, משוגע. אז היו משכילים. אז הם ראו אחד מגדולי האדמו"רים שהיה צעיר לימים עדיין, היה רץ כל בוקר כמו חיילה, היה רץ על ההר של השלג, במהירות על השלג רץ, עולה למעלה להר, מוקדם בבוקר, שובר את הקרח, טובל בפנים, עושה טבילות בקרח, טובל, כולו כפוא, מתלבש ורץ להתפלל. ככה כל יום. אחד אומר לשני, בואי נה, ראית את זה, איך הוא רץ על השלג? איזה אתלט, מה זה? הבחורי ישיבות האלה, אני לא יודע מה קיבלו אותו לצבא, תראה איזה חזק. אמר לו, בוא נראה את זה מה אנחנו, נראה. אנחנו מתאמנים, מכון וינגייט, תראה כל אחד יש לו קוביות בבטן, בוא נראה. רצו פעם אחת, לא הרבה, פעם אחת נפלו על הקרח, שברו ידיים ורגליים, היו עם גבס. אחרי שככה התאוששו, והיו עם גבס ועם קביים, פגשו אותו עוד פעם רץ. אמרו, תגיד, ככה כל יום אתה רץ? אמר להם, כן, אל תפריעו לי, מה אתם רוצים? אני אומר לתפילה, נו שנייה שאינה. איך זה יכול להיות? שאתה כל יום רץ ונפלת אפילו פעם אחת. אנחנו פעם אחת רצנו ונפלנו. הם הקשינו ונפלנו, ואנחנו קמנו את הדעת, איך זה יכול להיות? אמר להם, אני אגיד לכם, יש לי סוד. מי שקשור חזק למעלה, אף פעם לא נופל למטה. מי שקשור חזק למעלה, אתם מכירים שכאלה? תראו, הוא יפול, יפול, יש לו סנפלינג למעלה, עם חבל, גם הוא נופל, הוא באוויר. אל תדאג, מי שקשור חזק למעלה, אמר, אני כל הזמן קשור שם. לא יכול ליפול. אתם לא קשורים. מכה אחת ולא ישנה, בפעם הראשונה שבחר ראש. להישאר קשור למעלה, אח שלי. להישאר קשורים למעלה. גם אם משה איננו, אלוקיו קיים. גם אם יעקב מת, אלוקיו קיים. גם אם הלך צדיק, בא תחתיו. יש ממלא מקום, יש מורה דרך חדש. שקה שימשו של זה, זכה שימשו של זה, העולם לא נגמר. נכון? העבדה היא עבדה, וצדיק עבד, לדורו עבד, הכל נכון. וכאן ועד להגיד, שמה, זהו, הלך העולם? לא, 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 בשום פנים ואופן לא. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, חיים יקרים, אנחנו צריכים להיות חזקים, דבוקים בשם יתברך. וזה התיקון של חטא העגל, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם. אחרי שהם לפקודיהם, פקידה, מה זה? נפקד, חסרים. שעם ישראל נהיו חסרים בגלל חטא העגל,
עכשיו זה הכי הרבה צריך להרים לאנטמה של מעלה. כי אדם שחוטא מרגיש עזוב. אדם שנפל מרגיש נפול. תרים לו את הראש למעלה. השם אוהב אותך. הקדוש ברוך הוא רוצה איתך קשר. אל תאבד. אח שלי, קין, למה נפלו פניך? נכון, לא קיבלו את הקורבן שלך. הלא אם תטיב, סט. ואם לא תטיב, על הפתח אתה תרובץ. וזה מה שקרה, הוא הלך הרג את אח שלו. הוא עשה את החטא הכי נורא בעולם. מה הרווחת? גם לא קיבלו את הקורבן שלך, גם נהיית רוצח? מה עשית? נבהלתם ממשה, שמת, מה עשיתם? את המצב, את הדבר הכי גרוע עשיתם. שאנשים מרוב פחד, הם עושים את ההפוך על הפוך, הוא קופץ לתוך האש, במקום לברוח ממנו הוא רץ אליה. איבדת השתנות. הלו, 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 תרגע. בגלל הטעות, מה, משה רבנו, אז מה אתה עושה? אז אין לך מנהיג, אז אתה הולך עושה העגל? אתה עושה את הדבר הכי חמורה, מה הלכת? נשאר קשורים למעלה, אחים יקרים. נשאר קשורים למעלה! מי שקשור חזק למעלה, לא נופל למטה. העולם יהיה איתנו. זכה אותנו שנהיה קשורים תמיד למעלה, לא ניפול למטה. תזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן ואמן. רבותיי, אני עוד פעם חוזר ואומר, חג פסח קרב, פסח קרב ובא. יש משפחות שאין להם מה לאכול. אנחנו כל שנה מחלקים כסף למשפחות. אני לא מחלק מצרכי מזון ולא ארגזי מזון, לא כלום. כסף. חי. אנחנו מחלקים למשפחות שאין להם. ואני רוצה לומר לכם, ואני עוד פעם חוזר ואומר, היום יותר מתמיד, תקופת הקורונה ריסקה הרבה אנשים. יש הרבה אנשים שלא נעים להם, והם משדרים ומשחקים כרגיל כי לא נעים להם. אבל אם תבוא אליהם הביתה, תפתח את המקרר, ריק לחלוטין. הם שומעים את המילה פסח, הם מקבלים פריחה. הם לא יודעים מה לעשות. אנחנו יודעים להגיע לאנשים האלה, ואנחנו משתדלים לעזור להם. יש לכל אחד מכם את הזכות להיות מהנותנים, את הזכות הגדולה של צדקת תציל ממוות, את הזכות הגדולה של להיות מהנותנים, להיות דומים לקדוש ברוך הוא. 500 שקל זה סל למשפחה. מי שרוצה לקחת סל אחד, ייקח אחד. מי שיכול לקחת שניים, ייקח שניים. מי שיכול עשר, ייקח עשר. מי שיכול חצי סל, ייקח חצי סל. אבל תהיה בפנים. תעזור לנו, לעזור להם, לעזור לך. כי תכלס, כמו שחזל אומרים, יותר מה שהעשיר עושה עם העני, העני עושה עם העשיר. כי מה שאני מזכה אותך בעולם הבא, ובעולם הזה, ההגנה שהוא נותן לך זה למעלה מכל דבר. אכן אני אומר, רבותיי, שכל אחד יהיה חזק, ויגיד, הרב, גם אני עוזר. הרב, אני רוצה להיות גם שותף. מי שחושב שהוא לא מסוגל, אין דבר כזה. כולם מסוגלים. איך? גם אחד שאין לו כסף. אתה יכול להיות שליח טוב. לך לאח שלך. תביא 100 שקל. אין לך 200, תביא 100. תביא 100. תביא 100, תביא 100. רבותיי, אנשים, שנה שעברה אמרתי להם את זה, מישהו בא להם 5,000 שקל, אסף מחברים, כל אחד קצת, הנה הרב. חבר'ה, מה? עבד נכון. אנחנו לא יכולים להשאיר אותם ככה. אין דבר כזה, רבותיי. איך אתה תושב בליל הסדר על בהסבה, אוכל לך מצות את שתי יין, והוא מסכן יושב בבית ואין לו עם מה להתחיל, והוא יושב בוכה. יש דבר כזה? אנחנו אחים. אין מציאות כזאת. אנחנו לא יכולים לקבל כזו מציאות. אין דבר כזה. לכן כולנו יחד מתאגדים ומתאחדים למען אותו אחד שהוא חסר. אין דבר כזה חסר. אנחנו לא ניתן לזה לקרות. כולנו יחד חזקים, וזה מה שיציל אותנו. מצרות, מייסורים, מבעיות, מהקורונה ומכל הבעיות הגדולות. בעולם יזכה אותנו לכולם.